שלום לכולם, אני שי צברי. פה הבן שלי ביקש ממני לעשות לו מתקן בטלוויזיה שלא יהיה תלוי בקיר. זה היה תלוי בקיר, הוא רוצה אותו על שולחן. הבעיה בזה זה היציבות, זה צריך להיזהר עם זה, ילדים לא יפילו, כל מיני דברים כאלה. טלוויזיה היא יחסית גדולה. נראה, פה יש לו את המתקן שלו, שהיה תלוי בקיר. אני עשיתי לו מתאם מפלטה 5 מילימטר, 80 על 20, 5 מילימטר, קדחתי חורים, תשימו לב, עשיתי הברגות בחורים, ובעצם זה אמור לבוא בצורה כזאת תפוס. פה אני אשים לו מוט 30 מילימטר, פלטה ברזל, ואני אתקדם. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, יש לנו קבוצת חובבים במסגרות, חובבים בלבד. הנה פה, כבר הכנתי את הפרופיל, אני צריך בעצם להציב אותו בצורה כזאת, שיהיה בסיס טוב לטלוויזיה. מצאתי איזה פלטה, פלט העבר, 10 מילימטר, 20 על 20. חבר'ה, אצלי תמיד אני יכול לשנות. אני מנקה אותך. שיוף עם דיסק פלאפ. חבר'ה, דיסק פלאפ פה במקרה זה 40, זה הכי טוב בשבילי. אני משייף אותה, אני מזכיר לכם, לא משייפים עם הקצה, משייפים עם החלק השטוח כמה שיותר, זווית 15-20 מעלות מקסימום. טוב, פה אני משתמש ב-CO2, יותר נוח לי, משתדל לדייק, נשאר פה לשייף, לצבוע, להתקין, ונראה. טוב, פה הטלוויזיה, לכם, חשבתי שזה לא יציב, אבל זה יציב. ישימו מפה. אגב, פה יש לה גם ציר, אני לא שמתי לב, אבל יש לה ציר, יכולה להסתובב לכל מיני כיוונים. זה דבר יפה. יש לה בורג בפנים גם לשיפוע, אבל לענייננו
תראו את המתקן, פשוט, פלטה גדולה, פרופיל ומתאם, זהו זה, פשוט מאוד, שיהיה לכולם יום טוב, הרבה בריאות.